הדלקת אבוקת הזיכרון המרכזית לנופלים במערכות ישראל ולזכר כל חללי צבא ההגנה לישראל על ידי האם השכולה, עליזה זרחיה, אמו של שבתאי זרחיה, זכרו לברכה. אני עליזה זרחיה, אמו של שבתאי זרחיה, זכרו לברכה, מתכבדת להדליק נר אבוקה זו לזכרו. ולזכר בני קריית חיים שנפלו במערכות ישראל, לזכר כל חללי צה"ל, כל חללי צבא הגנה לישראל, יהי זכרם ברוך. את שש אבוקות הזיכרון לנופלים בהגנה על ביטחון המדינה ידליקו בני המשפחות בליווי תלמידי תיכון קריית חיים.